הנושא זה האם, מה הנושא? סתם, הנושא זה לגבי מורה רוחני, או מורה, דווקא רוחני לצורך העניין, שלוקח ממך כסף, האם הוא בא אליך עם לב נקי, כן או לא? משהו כזה, הייתה שאלה כזאת, נכון שאתה שאלה כזאת? עכשיו, למה דווקא מורה רוחני? כי אם אתה הולך למורה לג'ודו, תגיד לו, תגיד לי, שאתה מלמד אותי ג'ודו ואתה לוקח לי כסף על השיעור, זה מלב נקי או מלב נקי? אתה לא שואל את השאלה הזאת. מה אתה שואל את השאלה? אתה מקבל בוקס ואתה נמצא בצד השני של הדלת. אבל לא שאתה בא למכולת, וזה גם סוג של רופא, כי אתה רעב, ואתה אומר, אתה לי מזון, אתה רוצה להיות בריא. אתה אומר, לי, למה אתה לוקח לי כסף על המזון? מה, אתה מנצל את החולשה שלי? כשאני רעב ואתה מנצל את החולשה שלי לוקח לי כסף? את מי זה מעניין בכלל? אתה תשלם כסף, אתה זה, אתה מישהו שבא אליך, כחולה, בקש את מה שאתה עושה. מה, אתה נותן לו בחינם? כשמישהו אומר לך תעבוד בשבילי, אתה אומר לו בסדר בחינם? לא, אתה אומר לו שכמה אתה משלם לי, אבל מה אכפת לך, אם אתה כל כך נדיר, אז תעבוד בחינם. עכשיו, בכל מקרה, אצל מורה רוחני יש שאלה אחרת. מה השאלה? שהבן אדם רע לו מכך שהוא רוצה כסף. אז הוא בא למישהו שיעזור לו להיפטר מכך שהוא רוצה כסף. ואז הוא אומר, ואז הוא לוקח ממנו כסף. לא, אם הוא לוקח ממני כסף, אז הוא לא באמת לא אכפת לו מכסף, אז איך הוא יעזור להיפטר מהכסף? שזה קשור למה שדיברנו קודם על הרופא שנראה לך שהוא חולה. עכשיו, מה אותו כסיל שוכח? לא שהוא שוכח שאם הרופא, שאם המורה לא ייקח ממך כסף, אז בסוף, אם הוא יהיה בלי כסף, הוא ימות ולא יוכל ללמד אותך. הוא שוכח משהו אחר, שגם אם המורה לא ייצא ממך כסף, גם אם הוא יחיה לנצח, הוא לא ייתן לך תשובה. למה? כי ללא לרצות כסף בכלל, זה נובע מהמקום של אין הבדל בין דבר לדבר. אבל כשאין הבדל בין דבר לדבר, אז גם למה ללמד אותך בכלל? הרי אני בזמנו אמרתי, שעצם זה שמישהו בא לעזור לך, זה כבר בעיה. אם אתה אומר למישהו, אני רוצה להיות מאושר, והוא אומר, אני אלמד אותך. רגע, רגע, משהו פה חשוב. אם אתה תלמד אותי איך להיות מאושר, זה אומר שאתה רוצה לעזור לי. אם אתה רוצה לעזור לי, זה אומר שרע לך מכך שאני לא מאושר. אז אם רע לך מכך שאני לא מאושר, אז איך תסביר לי איך לי לא יהיה רע מכך שאחרים לא מאושרים? ולכן, עצם זה שהוא בכלל מלמד אותך, עצם זה שהוא בכלל מדבר אליך, עצם שהוא מתייחס אליך, זה כשעצמו מעיד, במרכאות, כן, ופה יש את כל השאלות הפנימיות יותר, אם אלוהים כל כך טוב, אז למה הוא רוצה שנתאמץ בשביל לקבל תועלת, או במילים אחרות, אם המציאות הכל יכול, למה צריך להתאמץ, ולמה יש חוקיות של סיבה ותוצאה, ושאר הסיפורים של איך נאחד נהיה שתיים, ואם אלוהים מושלם, איך משלמות נהיה חיסרון, כאילו, והשאלה הזאת מתלבשת איך האין סוף מתלבש בצמצום, והצמצום סותר את המהות, ולכן, ברמות, אז מה יעשה האדם? אם אתה רוצה להיפטר, אז בן אדם אומר, אני רוצה להיפטר מהרצון לכסף. וכל מי שאומר איך ילמד אותי, רוצה ממני כסף. אז מה לעשות? אני אשר אביא לו, תנסה ללמוד לבד, אל תלך לאף אחד. אבל אני אומר, אבל גם זה עולה כסף, כי אני עכשיו צריך לשלם את החשמל, בשביל זה אני צריך כסף, אני צריך כסף כדי ללמוד. בכל מקרה, מה שזה אומר, זה אתה תתמקד בעצמך, מה אתה רוצה? אתה רוצה להתפטר מרצון לכסף? זה מה שאתה רוצה? כן. אתה חושב שהוא אולי בטעות יכול להגיד לך משהו שאולי בטעות יגרום לך להפסיק לרצות כסף? לך אליו. האם לשלם לו או לא? תבדוק, האם שווה לך לשלם לו תמורת התועלת שאתה חושב שאולי יצמח לך? מזה כן, כן, לא, לא. זה הכל. זה כל הסיפור. אתה צריך לבדוק את תקינות, להתמקד בעצמך פחות במה קורה בחוץ. ותזכור שאם הוא לא יוצא ממך כסף, הוא גם לא יענה לך. הבנו? אתה הבנת?